היי אמא. היי. מה נשמע? לא משהו, מרגישה נפוחה קצת. גם אני סבלתי מתחושת כבדות. מה לא ניסיתי? עד שהתחלתי לאכול אקטיביה של דנונה. מה זה, יוגורט? זה הרבה יותר מזה. חדש מדנונה, אקטיביה, היחיד המכיל את חיידק הביפידוס אסנזיס. מסייע לזירוז ולהסדרת פעילות העיכול באופן טבעי, וזה בדוק מחקרית. טעים. אקטיביה של דנונה. בתוך שבועיים תרגישו בהבדל.